ולכן אף אחד לא יכול לראות אותו. מצד אחד, עצוב מאוד, עצוב מאוד שמדינת ישראל מטפלת במחבלים, מטפלת במי שירה לוחמים, מטפלת באנשים שפשוט מבקשים להשמיד את ישראל. רק אנחנו עושים את הדבר הזה. מצד שני, איחלתי לאותם שוטרי משטרה צבאית, בעזרת השם יזכו ללוות אותו לכיסא החשמלי. במדינה מתוקנת היה כאן צריך להיות גזר דין מוות, ולשלוח את המחבל הזה יחד עם עוד מחבלים לכיסא החשמלי. מי שירה לעבר לוחמים שלנו, מי שביקש להרוג, לא צריך לקבל טיפול ולא פינוקים בבתי חולים. הוא צריך לקבל מוות בכיסא החשמלי.